שלום לכם חברים יקרים, זה אני יובל המבולבל ואני רוצה להקדיש את הסרטון הבא לכל הילדים וגם להורים המתוקים והחמודים שהתחפשו השנה בפורים ליובל המבולבל. הנה, יוצאים לדרך. לפעמים אני רוצה להיות מישהו אחר שמציל את המצב בזמן ולכולם עוזר. עוצר את העיניים, לוקח נשימה ואז בבת אחת משנה את הצורה והופך להיות חזק וכל יכול. אני גיבור על העולם. אני רק ילד, אני יודע זה נכון, ולהיות גיבור על זה אצלי רק בדמיון. אבל זה נותן לי כוח להיות ילד טוב, לעזור לאחרים ואת כולם לאהוב. כשאני רוקד, אני שמח, נותן לקצב אותי לבלבל. את הבעיות, אני שוכח, קופץ גבוה ומשתולל. אז עכשיו זה הזמן לעשות קצת בלגן, מגדול עד קטן, כי חבל פה על הזמן. בואו כולם נרים גבוה את הידיים, בואו נקפוץ עד התקרה. בואו נמחה ביחד עוד ועוד כפיים, בואו נרקוד במסיבה, ילדים יקרים, אני שולח לכולכם חיבוקים, נשיקות וגם סלט של עגבניות. תמיד תזכרו ילדים שאני אוהב אתכם מאוד מאוד. להתראות, היה נעים מאוד, הגיע הזמן לומר שלום.